ברכת חזק נצרת שנה טובה לכל עמל בניר וגם במלט שנה טובה ומתוקה לכל ילדת הילד שנה טובה, שנה טובה תושבי אופקים היקרים אני שולח לכם ברכת חג שמח ושנה טובה יחד עם הצוות המדהים שלי שנה טובה תושבי אופקים ברכת חזק היי, אתם שכנים את היד שנה אתה מסתכל אליי עזוב אותי, אני לא מריחה את זה עושה את הכל במים שנה טובה ישראל, זה הסוף של החיים שלך, זהו שנה טובה ומדי עושה דרכו במה, עוד הפעם לא, אני לא קבל פה, נורמטה